תגיד, אתה מחפש אפיק שיכניס לך כסף בעקביות ויאפשר לך לחתן את הילדים בכבוד? יכול להיות שאתה שוקל לרכוש נכס להשקעה, אבל אין לך ניסיון וידע מדויק, ואתה חושב שינצלו אותך ויפילו אותך לעסקה לא נכונה עבורך. ואתה גם לא יודע איך בכלל למצוא נכס, כיצד לוודא שהמיקום שווה את ההשקעה, ושיהיה קל להשכיר ולקבל תשלום גבוה עבורו. נעים מאוד, אני דוד בן שושן, מומחה פיננסי ביצירת השקעות מניבות בנדל"ן, יועץ ומלווה משקיעים רבים להשקעות רווחיות ולשקט כלכלי. חשוב לי לומר לך, כל יום שעובר שאתה לא משקיע, אתה מפסיד כסף. אבל יש דרך קלה ובטוחה להגיע להשקעה מניבה משלך, משלושה תנאים. הראשון, הנכס מתאים ליכולות הכלכליות והמימוניות שלך. הוא מותאם לכסף הנזיל שיש ברשותך, וכמובן תואם את מטרות ההשקעה שלך, טווח קרוב, טווח רחוק וכו'. התנאי השני, שלא תיפול במלכודות נדל"ן. הפרטים הקטנים, הליקויים, המיקום, תנאי העסקה, יכולות ההשכרה, סוג האוכלוסייה ועוד. הן הדבר העיקרי שיהפוך את ההשקעה שלך מהשקעה טובה להשקעה גרועה, שתשיג לך המון כסף. והתנאי השלישי הוא לנצל הזדמנויות ולמצוא אוצרות שלא ניתן להגיע אליהם ללא בעל מקצוע וקשרים בעולם הנדל"ן. כאשר שלושת התנאים הללו מתקיימים, תוכל להפסיק לדאוג ביחס לעתיד הכלכלי שלך, לדאוג לילדים בחתונה מכובדת, לדירה טובה, ושקט כלכלי, ונחת עכשיו ובעתיד, כמו עשרות רבות של לקוחותיי. ולכן, אני רוצה להזמין אותך אליי לפגישה, בה אעזור לך להבין איזה נכס יהיה הנכון והמניב ביותר עבורך, ומהם האפשרויות הרבות העומדות לפניך, ואיך תוכל להבטיח את עתידך ועתיד ילדיך. עלות הפגישה היא 1,200 שקלים. אבל אם תהיה מבין 5 הראשונים שירשמו כאן לפגישה, תוכל לקבל אותה במתנה. כל מה שעליך לעשות זה ללחוץ כאן למטה מתחת הסרטון ולהירשם לפגישה. והנה מה שלקוחות מרוצים שרכשו דרכי נכס להשקעה מספרים. אני קניתי את הדירה הזאת בזמנו, זה היה 750,000 שקל, היום זה כבר שווה מעל מיליון. אז זה כבר הרווחתי פה 250,000 שקל תוך שנה וחצי, שזה מדהים. חוץ מזה אני מקבל שוטף, כל חודש 400-600 נקי. איפה תמצא דבר כזה? ואני מאוד מאוד מרוצה ממנו, מאוד. דוד הוא יועץ השקעות, והוא בונה לך תוכנית שאתה לא תיפול, כי גם אנשים לפעמים קנו נדל"ן ופתאום אין כסף ונפלו. אז הוא יושב איתך מקצועית, עם המחשב, טבלת אקסל, מספרים, כל ההוצאות שמסביב, שאתה לא יודע בכלל שאתה צריך להוציא. אתה מתקשר אליו, תמיד הוא עונה. אין מצב שהתקשרתי אליו, אם הוא לא ענה לי, הוא חזר אליי. כל מי שמחפש להשקיע בנדל"ן, אני ביררתי אצל הרבה אנשים, ובאמת לא מצאתי אחד כזה מקצועי ויסודי, וישר ואמין, כמו דוד. דוד מצא לי בעצם נכס בקריית אתא שעלה לי 1,000,000 שקלים. התשואה החודשית שלו זה 5.5% מהשכירות. זה היה הכי מהיר שיכלתי לדמיין, והכי קל. נפגשתי עם דוד, קודם כל פגישת התאמה, הוא ראה את הצרכים שלי, הוא ראה את הסכום כסף שהיה לי, ולפי זה בעצם הוא התאים לי את הנכס שמתאים לי. דוד דאג לי לסוחרים, אני תוך איזה 2-3 כבר קיבלתי צ'קים לשנה. כל מי שרוצה לעשות עסקה בנדל"ן עם יחס מדהים, עם שירות פצצה, רק לדוד, אני ממש ממליצה. הייתי מרוצה הכי הרבה שאני יכולה. אז מהרו ולחצו כאן למטה לתיאום הפגישה. אני מחכה לכם.